כולנו התרגשנו כשפגשנו לראשונה את דוקטור ניצה היימן, מנתחת הילדים שמצאה עצמה נלחמת על חייו של בנה גיל. ברגעים האלה אני לא אמא בכלל. אני קודם כל רופא. ברביעי בעובדה, אנחנו חוזרים אל ניצה. קרה סיבוך מאוד מאוד נדיר בלילה שבין רביעי לחמישי. שכעת מתמודדת עם דילמה חדשה. בעקבות זה אני אצטרך לחשוב מה המעמד שלי ומה המקום שלי בתוך המקצוע. עובדה, רביעי אחרי החדשות.